שלום, אנחנו בדף ל"ג ממסכת ברכות. אנשי כנסת הגדולה, מחברי נוסח התפילה שלנו, שלפי דעת הירושלמי, שלושים מהם היו נביאים, תקנו לנו נוסחים מדויקים, כאשר מילותיהם מכוונות לכל אדם ולכל הדורות, כפי שמבאר בעל נפש החיים, רבי חיים מוולוז'ין. למרות שהם קבעו לנו את הנוסח שבו נתפלל, הם הותירו לנו מקום לתחנונים ולתוספת על גוף התפילה. אבל אזהרה חשובה, להיזהר שדברינו לא יישמעו חס ושלום כדברי כפירה, או שלא נשמע מתוכם משמעות לא נכונה. המשנה בדף ל"ג עמוד ב', באמצעה, באמצע הדף, מביאה שלוש דוגמאות לכך. הגמרא תבהר מה הבעיה בכל אחת מהדוגמאות הללו. עוד נראה בסוף הקטע הראשון שיטה דידקטית שבה נקט רבה ונתבונן במעט. אומרת המשנה האומר, על כאן ציפור יגיעו החמך, דוגמה אחת, ועל טוב וזכר שמך, דוגמה שנייה, מודים מודים, דוגמה שלישית, בכל המקרים הללו משתקין אותו. שואלת הגמרא, בשלמה מודים מודים משתקין אותו, משום דמיך זה כשתי רשויות. אני מבין שאם הוא אומר, מודים אנחנו לך, אבל הוא אומר, מודים אנחנו לך, מודים אנחנו לך, או מודים מודים, כביכול פונה לשתי רשויות, אז אני מבין, כאילו כביכול יש עוד אל, חס ושלום. ואל טוב יזכר שמך, גם כן, לומר ש... שמו של הקדוש ברוך הוא נזכר דווקא בדברים הטובים, ואילו הרעים, שהרי למדנו, חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה, זאת אומרת, גם על דבר שאינו נראה לנו כטוב צריך לברך. אבל על כאן ציפור יגיעו אחמך. מה היא טעמה? מה הדופי שמצאה שמצא, המשנה? פליגי בתרי המורעה במערבה. שני המוראים בארץ ישראל נחלקו, רבי יוסי בר אבין ורבי יוסי בר זבידה. אחד אמר הטעם שאסור לומר על כאן ציפור יגיעו רחמיך, מפני שמטיל קנאה במעשה בראשית. כבכל הקדוש ברוך הוא חס על הציפור, אבל על שאר בעלי חיים לא. ואחד אמר שהוא מפני שעושה מידותיו של הקדוש ברוך הוא רחמים, ואינן אלא גזרות. על כאן ציפור יגיעו רחמיך. במצוות של לוח הקן, כביכול מדובר ברחמים, אבל אנחנו יודעים שגם את המצווה הזאת קשה לנו להבין, ולכן אנחנו מתייחסים לדבר, למצווה כגזירה. מספרת הגמרא האודן החיתכא מדר רבה, אותו אדם שהיה יורד לפני התיבה, לפני רבה, ואמר, אתה חסת על כאן ציפור אתה חוס ורחם עלינו. אמר רבה, כמה ידע ההיא צורבה מרבנה לרצויה למראה? וואו. איזה נוסח, אותו תלמיד חכם, איך הוא יודע לרצות את אדונו, כלומר את הקדוש ברוך הוא? אמר לו אביי והיה והשת... אותו. איך הרב אומר ככה, שיש בזה ריצוי? התרבה, אז המשנה המפורשת אומרת, שאם אדם אומר, אתה חסה כציפור או, או באופן אחר דומה, משתקין אותו. עונה הגמרא, מדובר בשיטה דידקטית שרבה נוקט בה. לחדודי, לאביי ודבעי. רצה לחדד את אבאי תלמידו, ולכן ניגשה לו קושייה שהיא לכאורה פשוטה. מצאתי בספר בניהו מבעל הבן איש חי, שכתב בשם הצלח, ציון ח... לנפש חיה. מה החידוד בכאן? הרי מדובר כאן במשנה מפורשת. זה לא חידוד, זה זיכרון בעלמא. תשובתו היא כך, מאחר שהוא סיים, אתה חוס ורחם עלינו, כלומר סיים בשבח, אכן אמר, איך, כמה, כמה, כמה ידע לרצויה למראה, איך הוא יודע לרצות את אדונו. ואז אם כך אמר חידוש של אביה, אלא התכוונה המשנה, אמר לה לאביה והמשתיקין אותו, שבאמת צריך להשתיק אותו, גם אם אני יודע שהוא יסיים בשבח לקדוש ברוך הוא, חוס ורחם עלינו, שזו בקשת רחמים. והטעם, כי אם ניתנו להמשיך, עלולה לצאת מזה חורבה. שיחשבו שבאופנים מסוימים מותר לומר, לומר לקדוש ברוך הוא, אתה חסת על כאן ציפור, אתה, זאת אומרת, רחמיך הם מצומצמים דווקא לזה ולא לדבר אחר. אז אף על פי שהוא מסיים בטוב, גם את זה התכוון רבה לומר שאסור לומר. אהוד הנכי תקמדא רבי חנינה, גם כן בדומה, אמר האל הגדול, הגיבור, הנורא, האדיר, העיזוז, העירוי, החזק, האמיץ, הוודאי, הנכבד. המתין לו עד שסיים, כי סיים אמר ל, סיימתינו לכו לו שבחי דמרח, או כך הרבה שבחים אמרת, סיימת את כל שבחם של הקדוש ברוך הוא? כמובן בציניות. למה לכולי, בשביל מה אמרת את כל זה? הרי ענן הנטלה דאמרינן, אפילו השלושה תארים שאנחנו אומרים, אילב דאמרינו משה ומרעי משה רבנו לא היה אומר את זה בתורה, וגם אז, אם היו לא היו באים בשקר כנסת הגדולה ומתקנים בתפילה, להב אינן יכולים לממר לו, לא היינו יכולים לומר, אתה אמרת כולאי אה, והזלת אתה ממשיך? משל המלך בשר ודם שהיו לו אלף אלפים דינרי זהב, אלף אלפים זה מיליון, והיו מקלצים אותו בשל כסף, והלא גנאי הוא לו לא. אתה לא משבח אדם בדבר שהוא מפת... פ... פ... פחות, ובטח, ובטח ובטח את ריבונו של העולם. אני מנסה להשוות את זה לאדם, שאדם שהוא חכם מאוד, אומרים לו אתה? אתה הצלחת לסיים תואר ראשון. אני סיימתי. מה? <laughs> <laughs> הוא בלב אומר, אני לא סיימתי, אני למדתי עוד הרבה דברים אחרים מעבר לזה. אבל בשבילו זה גנאי. ואמר רבי חנינה כאן סוגיה נוספת, אחרונה, שגם בה נעיר כמה הערות. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים שנאמר, ואתה, השם, ואתה ישראל מה השם אלוקיך, שואל מימר כי אם ליראה. הסגנון הזה, לצמצם כל מה שהקדוש ברוך הוא מבקש, היינו שואל, זה רק יראת שמיים. ועל זה שואלת הגמרא בתמיהה, עתו יראת שמיים מלתה זוטרתי, זוטרתי, יראת שמיים זה דבר קטן, זה דבר עצום. ואמר רבי חנינא משום, רבי שמעון בן יוחאי, אין לו לקדוש ברוך הוא וית גן עזב של יראת שמיים שנאמר יראת השם מאוצרו, אז הוא מבקש את הכל. אומרת הגמרא, אין, אבל התורה לגבי משה מלתה זוטרתי. כשמשה רבנו אומר את זה, הוא אומר, אני, אני בשביל יראת שמיים זה דבר הכי קטן. זה אמר רבי חנינא, משל האדם שמבקשים ממנו כלי גדול ויש לו, דומה עליו ככלי קטן, קטן ואין לו דומה עליו ככלי גדול. כשלאדם חסר לו איזה משהו, מבקשים ממנו, אפילו מדובר בדבר קטן, בשבילו זה נראה גדול מאוד. ואם יש לו את זה, אז בשבילו זה נראה גשה קטנה. נעיר שרבנו בחיי... בשער הביטחון, כותב שבעניינים גשמיים באמת אין לנו שליטה על, על, על היכולת ההשתדלות שלנו. אנחנו יכולים אולי להשתדל, אבל ההצלחה היא בגזירת שמיים. כאילו בעניינים הרוחניים, אנחנו קובעים את סדר העבודה ואת ההתקדמות. כשאנחנו אומרים, מה השם שואל מעמך, אחי זה דבר קטון, אז ראיתי במאמר בשם אחיו של הרב חנן פורת, צביקי פורת, שהוא אומר תתבונן במילים כאים, כאים אם תתבונן בכמה פסוקים שיש בהם שיבוץ של, של הצירוף הזה כאים, שם אתה תראה שהמשמעות הוא דווקא, כלומר, מה השם שואל לך? כי אם דווקא, דווקא את יראת שמיים, לא שבא לצמצם. לדוגמה תיקח פסוקים לא אשלה אחה כי אם ברכתני בפרשת וישלח, כי אם דווקא ברכתני, או אצל אחיו לא עכרת את ישראל כי אם בית אביך, דווקא בית אביך. או לא יירשך זה כי אם אשר יצא ממך הוא יירשך. אז אתה רואה בעצם שהמשמעות הדי, הדיוק הנאים של מה שמלאכה לא בא להמעיט, אלא בא לדייק, לדע, לומר דווקא זה. פירוש אחרון, בנסתיים, שמופיע בשם בעל היקרים, ואתה ישראל, אני קורא ב, בלשונו, הסתכל גודל הפלגת חסדי השם, מה הוא שואל מעמך? אינו שואל ממך כי אם תחת יראת השם, ותחת לכת בדרכיו ולאהבה אותו, ותחת עבודתו בכל לב ובכל נפש שהיית מחויב לעשות, אינו שואל כי אם לשמור מצוות השם ואת חוקותיו, אשר אנוכי מצווך, וכל זה לטוב לך. כי באמצעות שמירת המצוות התורה יושג התכלית האנושי. עד כאן.